אחי, תוביל, אנחנו אחריך. בוא. До их базы. С левой стороны. Ну, ты нам такой... מה? הוא הסביר לי, היינו צריכים לשבת. בוא ניתן להם קודם כל לרוץ, הבנת? זה היה פשוט לעשות בוק, משהו גדול. נתי, נלך מהוואלי? למה? נו, נארגף אותם, אחי. צורה, תתקדם! יאללה, שלן! כמה שיותר מהר, יש פה הרבה. מדיק! תראו על הדגל, יש שם בחור, תראו על הדגל. נתי, תראה על הדגל, אתה בכוונן שלך. תיזהרי, יש פה אש. מהר. תגידי לי מתי אני יכול לראות רק, בסדר? עוד דקה. הנה, זה הוא? כן. אני יכולה שלי? תראה אם זה אני אגיע. אני אפגע בו. תסתכל אם אני אגיע בו, עם הזו. לא, אם גדח לא תגיד. אני יכול לראות כבר? יאללה. כן. רגע. הוא הרג אותך? לא. ואתה? אני הרגתי אותו בדוק, אבל הוא לא יצא, אחי. אין מצב שהוא לא פגע בו. אין פה מדיק? יש, סשה שלנו. איפה? סשה. יאללה, שיציל את מדיק, מה? כן, יש לי פה מדיק פצוע. אח! זהו. אבל הוא לא יוצא, הוא חרא. ראית כמה יריתי עליו? אין מצב, אמר שם ממש מולו. אחי, טונות יריתי עליו באוטומט. בסדר, מה שתגיד. לא יתווכח עכשיו.